חורבן בית ראשון ושני. מה באמת הפסדנו? בית המקדש הוא היה מקור השכינה לעם ישראל ולכל העולם כולו. הוא היה שמירה, הצלחה. כמו שאומר רבי יהושע בן לוי, אילו אומות העולם היהודים, מה בית המקדש שנותן להם, היו שומרים אותו ושומרים עד לסוף, בשביל שלא יקרה לו שום דבר. איפה אותה שמחה שרגשנו בשמחת בית השואבה? שמי שלא ראה שמחה בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. איפה אותה הרגשה של אחדות, שעם ישראל היו עולים לרגל, שכל עם ישראל היו ביחד? איפה אותה אהבה, אחווה? איפה אותה הרגשה של זך ותואר, שבית המקדש שלנו נותן לעם ישראל, שהקורבן של תמיד היה מחפר על כל האבונות של עם ישראל, של הערב ושל הבוקר? אותה תחושה של סיפוק, לא נשאר לנו שום דבר. כל השמחה של עם ישראל, הרגשה של אחדות, הכל נאבד. בית המקדש הוא היה מקור של כל העושר של עם ישראל. הוא היה הכל עם ישראל. אדם היה תמיד נקי מכל האבונות. לא משנה כמה אדם יהיה לו עצמאות ואושר ושמחה, זה לא יחפר ולא ייתן לנו את השמחה שזכינו בית המקדש. ואיך זה קרה שהפסדנו את המקור השפע הזה? אנחנו בעצמנו, האבונות שלנו, אוי לנו על האבונות שלנו. אנחנו רוצים להרגיש הרגשה של קרבה להשם יתברך. שרק שהיה בית המקדש הרגשנו את ההרגשה הזאת, רוצים קרבת השם, רוצים לראות, רצוננו לראות את מלכנו, רצוננו שהשכינה תשרה בעם ישראל, שתשרה, כי עכשיו השכינה נמצאת בפח זבל, אנחנו רוצים שהשכינה תהיה עם עם ישראל, שתהיה איתנו, רוצים שלברוא עולם יהיה בית משלו, אנחנו רוצים לקרב את הגאולה השלמה בעם ישראל. הגיע הזמן שיתעורר על עצמנו, שלא תשעה באב הזה כמו תשעה באב הקודם, ועוד שנה ונמשיך עם הבנות שלנו, כי אנחנו רוצים כבר לאט לאט לבנות את בית המקדש. אז הגיע הזמן להתעורר, ולכל אחד נעשה פשפש במעשיו, לראות איך הוא יכול להשתפר, ושלא יהיה השנה כמו שנה שעברה. הגיע הזמן להתעורר על החיים.